נצרת. רגע, מרקוס. אמרתי כבר, תחיל הפעם. מרקוס. מרקוס, פרק א', מפסוק 9 עד? 11. עד 11. בימים ההם בא ישוע מנצרת אשר בגליל, ויוחנן הטבילו בירדן. ברגע שעלה מן המים, ראה את השמיים נפתחים ואת רוח יורדת עליו בדמות יונה. יצא קול מן השמיים, אתה בני אהובי, בך חפצתי. עד 11, נכון? בסדר, נמשיך. זאת אומרת, יש, אני ראיתי, אני מחפש את זה, אבל ראיתי במקום אחר כתוב שהוא יורד מגליל לירדן. ובוא נחשוב, ארבע לפני הספירה מת הולדוס. הקו למטה על המים של הירדן ההררי הופך להיות גבול בין הטטרארכיה של פיליפוס שזה שם לבין הטטרארכיה של אנטיפס שזה פה. זאת אומרת, השם גליל מפסיק להיות משוייכת לשטח שממולנו. גם לה, היא כבר לא בגליל. היא בגליל במאה הראשון לפני הספירה, אבל במאה הראשון לספירה היא לא, כבר לא בגליל. זאת אומרת, לרדת מהגליל או מנצרת אל הירדן, אתה לא עושה את זה דרך כל השומרון והבקעת הירדן מגיע לקסקוליות. אתה מגיע פה, כאן. פוגשים את פיליפ, ואת לפני זה את יוחנן ואחיו יעקב, ולפני זה את פטרוס ואנדרי פה בעמק בית סיידה. הם מבית סיידה. זאת אומרת שכל העמק הזאת, זה המקום שקורה שם. מה עושה יוחנן המטביל פה? מה הוא עושה פה בצפון שהוא כביכול מיהודה בעצמו? יש לזה אותו היגיון של הדרשה על ההר. אתה רוצה להגיע עם המסר. עכשיו, יוחנן המטביל היו לו יותר תלמידים, בוא נגיד, מישוע, פי עשר ממנו. פאולוס, בכל מקום שהוא הולך באנטוליה, הוא פוגש שליחים של יוחנן המטביל. הוא היה מפורסם בטירוף, ועד האמצע המאה השנייה, מאה שנה אחרי מותו, אחרי שקרטו לו את הראש, עדיין בארץ הזו, היו לו יותר followers מאשר ישוע. ולכן החשיבות של יוחנן קצת מועטת בגוספלס, אבל אנחנו יודעים שהוא היה קצת מעל, והוא צריך להגיע להמונים. איך הוא משיג, איך הוא מצליח להגיע להמונים? איפה אתה מוצא, איפה אתה פוגש את ההמונים? על הדרך הבינלאומי, על ה-I-35 של העולם העתיק, שזה מגיע ממצרים לסוריה. ושוב, בוא נחזור שוב ליוחנן, למתי 5, למתי 4, סוף מתי 4, ממש בסוף, הפסוקים האחרונים, וזה מופיע גם באיפשהו במרקוס, פשוט שכחתי את הדף שלי באוטו, אבל מופיע שאנשים, they came from across, הם הגיעו מעבר הירדן, הם הגיעו מהגליל, זה שתי דברים נפרדים. הם הגיעו מהגליל והם הגיעו מעבר הירדן. הם הגיעו מדיקפוליס. אפשר לקרוא את הפסוק? כן. המונים המונים הלכו אחריו מהגליל ומדיקפוליס, מירושלים ויהודה ומעבר הירדן. יפה. אז קודם כל, מעבר הירדן זה שם. הדיקפוליס זה היפוס פה. וגם גדר הלא רחוק משם. דקפוליס ביוונית זה עשר. נכון, אבל עד החיים של ישוע זה כבר 17. מתי 4:25. אבל יש לנו פה את הדקפוליס קרוב, יש לנו עבר הירדן ממש פה, ויש לנו את הגליל, אנחנו עומדים פה. כל מה שצריך לחבר לזה זה על הדרך המשני, אנשים שמגיעים ליהודה וירושלים. ושיש לך כאן למטה מעבר המוני של סוחרים, של אנשים, של צליינים, של הכל. יש פה מעבר המוני. ואם יוחנן המטביל רוצה להשיג את ההמונים האלה, אז בדרך לעבר הירדן, דרך יריחו, גם היו אנשים, אבל לא הכמות שיש על ה-International Highway, ממצרים לסוריה. זה לא אפילו, לא מגיע לקרסוליים של הכמויות של אנשים. לכן, מאיפה האנשים ששמעו אותו? פה למטה. הם עברו על הדרך הזאת, והם באו מכל הכיוונים לשמוע אותו. והוא אומר, הוא עולה על ההר. למה לא פה? למה לא על הגבעה שמתחתנו?
שהוא אומר, גבעה, אתה יכול לקרוא את זה על ה-House on a Hill, זה בערך בפסוק 16 בערך? 5-16, משהו כזה? רגע, יש לי שאלה קצת... חשבתם לדבר אלינו, ואיך תדבר 30 איש, 60 איש, איך לדבר אלינו, וההמונים באו לשמוע אותו, זה קצת... מדונה. היה לו מדונה על טבעי, כן. לא רק מדונה, היה לו מכשיר... מדונה. חבר'ה, לא נוציא מהריכוז, בוא נמשיך. שוב, 1,000 איש זה המון. מתי 4? כשנגיע לכפר נחום, תראה שההמון זה גם 25 איש. היה כל מועמד דקה, והם הקשיבו לו. אוקיי, להקשיב. אתם אור העולם. עיר שוכנת על הר, אינה יכולה להיסתר. גם אין מדליקים מנורה. אוקיי, okay, עיר שוכנת על הר לא בס. יכולה להיסתר. מולנו יש גמלה, רואים אותו אפילו שיש קצת הייזינס, רואים אותו באופן ברור. למה שידבר על מקום שאנשים לא רואים? איפה זה קראת? זה תיאוריה, זה מחשבה מערבית, יוונית. זו, חמש. נוכרית. רב יהודי שהולך בשטח מדבר על מה שיש בשטח. אנחנו יודעים שהוא מדבר על הגרעין של החרדל שהוא היה פה בפברואר, מרץ, אפריל, שכל הגבעה שם, כאן, בלמטה, הכל צהוב, הכל חרדל. שהוא מדבר על המשל של הקוצרים, סליחה, של הזורעים. אז זה בתקופה של הזריעה, הוא לא מדבר על זה באוגוסט. מדבר על מה שאנשים יכולים להתחבר אליו, ממש באותו רגע. מהעם הפשוט יכול להתחבר אליו. לכן, זו אינדיקציה מאוד גדולה, שבאותו רגע הוא ראה עיר על גבעה. איפה עוד יש עיר על גבעה? אנשים אומרים טיברי, אנחנו יודעים, אנחנו מורי דרך, יודעים שטיברי הייתה נמוכה ולמטה, וגם חמת, וגם מגדלה. לא, גם לה. איזה עיר נוסף, רק איפוס. רק סוסיתא. גם לאיפוס. וגם ללא? גם ללא, גם לישר, חוץ מגמלה. חוץ מגמלה. בית סיידה. היא לא יושבת למטה. נכון. אוקיי, היא גם יושבת גבוה, וזה גם עיר. לא, לא עיר. מי? על איזה מקום את לא מדברים? האמת היא, שלא כפר נחום עיר, ולא חמת עיר, ולא בציידה, ולא קורזים, כי אין להם רחובות עם עמודים. If you're not going to colonnade and you don't have paved streets, you're not a sepolis, you're not a city, you're a town. אז זה משחק על התרגום, כן. עיירה ועיר, עיר, לא יודע, מה ההבדל? יש כרך, יש עיר. אוקיי, נגיד בית שם פה, אתה כרך. אתה עיר גדולה. כן. הכל היה יחסית. אני לא אומר שזה לא היה בציידה. אני חשבתי על יריחו. יריחו גם יושבת על תל. זה קצת מסתבך פה. לא במאה הראשון. הוא לא היה על התל. לא בנו על התל. בנו על... מסביב, מסביב. המונות הורזוס ולמטה. קצת בהגבהה מול... בסדר, זה לא שחרר את יריחו היום, משהו כזה. אדריאן, יש לי שאלה. אדריאן. אדריאן, סליחה. אני לא אדריאן, לעזאזל, אני לא אדריאן. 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 סליחה, סליחה. כן, או תקרא לי אריה, לא משנה. יש לי שאלה. אתה אומר שלפי התיאוריה, יוחנן המטביל טבל את ישו פה. באזור הזה, ככה, בירדן ההררי הטהור. אתה בטח מכיר את התיאוריה שבית לחם זה בית לחם הגלילי. שמעתי את זה, כן. אז למה כתבו משהו אחר? סליחה, למה המסורת התפתחה אחרת? יכול להיות כל מיני אוקיי, שאלה לא, שאלה יפה שאלה טובה בינינו אני רוצה להגיד לך רק זה קשור לכסף כן זה קשור לכסף מי יסד את הרעיון של קסר על יהוד ירשון? הביזנטים על הדרך מפילדלפיה לירושלים היו הרבה מאוד צליינים שבאו בכיוון של סוריה אז למה לא שמה? 7-8 מנזרים שם, הרי זה חייב להיות המקום. וזה מקום מבחינת הכסף. אז זה מתחבר גם לתנך, חצייה של יהושע. בדיוק, איזה ביזנטי יבוא לגבעה כזאת או מתחת לבית צד, מה זה מעניין אותם? זה לא הדרך. אז אין דרך, למה אנחנו נהיה בקורסי זה אותו סיפור. אותו סיפור. הקורסי, המיקום שלו, הוא סותר בכל דבר מה שכתוב בנס החזירים. כן, גם לי זה מסתדר. אבל הוא מקום נפק, הוא על דרך. כסף. זה מה שמדבר. רגע, אדריאן, סליחה, אני ממשיכה את מה שדני אומר. למה המקום הזה... בדיוק, אבל המעבר פה למטה, ירדן למטה, הוא נגיש לצליינים.
בתקופה הביזנטית. למה להתעלם ממנו? בתקופה הביזנטית הוא נגיש, יש לנו פה כנסיות, יש לנו פה צליינים, יש לנו עדות לצליינים, וכאילו אין שום זכר, החוליה חסרה של, בוא נגיד, זיכרון או מסורת שהוא יותר סמוך. עוד דבר. רגע, שנייה, עוד סמוך לאירוע עצמו. דווקא הלך לתקופה הביזנטית, ותגיד, אז הצביעו באמת על קסר על יהוד. הכנסייה הראשונה הביזנטית שהוקמה פה היה בתקופה של תאודוסיוס השני, 350 שנה אחרי הטבילה. בסדר. מאיפה המסורת של הטבילה נשמרה, כאילו, הנה הוא היה כאן, הנה היה כאן. אתה יודע שגם בירושלים או בבית לחם היא נשמרה. השירות לפעמים הפכו להיות הרבה יותר חשוב ממה שכתוב. כמו המסורת באפסוס, על מיליה. אבל גם בירושלים לא. מתי מוזכר לראשונה? במאה השמינית, אחרי שכל האדמה הזאת נעבדה לקליפה. גם בירושלים יש לך כנסיות בהר זיתים ובכנסיית הקבר עצמה שנבנית ב-325. כנסיית הקבר יש לנו כאן, לא. כנסיית הרי הגליל עבר להר הזיתים. יש הרבה יותר מזה. מה שאני אומרת זה, אני כאן הולכת לכיוון שזה רעיון מאוד יפה. נכון, אני לא אומר שזה נכון. אני לא אומר, רגע, אני אני לא אומר באופן מוחלט זה המקום. אני לא אומר באופן מוחלט, אני רק אומר שהחלק הדרומי של הנהר הוא לא תהור לטבילה יהודית. במאה הראשון זה היה אובססיה על תהרה. אז למה שיתבלו במקום שהגדה השני הוא נוכרי? אין מצב. אז אם זה היה בירדן, זה חייב להיות באזור הזה. אני לא אומר שזה כאן, אני לא אומר שזה לא שם. אני אומר שזה חייב להיות באזור הזה של הירדן. אין כאן, עד שהוא נהיה הגבר. אדריאן, פרקטית. הוא נולד בין קארם. למה לא? המסורות הם לא בייבו. אתה יודע, כשאני מגיע, אני תמיד פותח במשפט הראשון, אקורדים צדש. אני אומר, ובזה אני מכסה את עצמי. יפה, אבל אתה לא מדריך פה קתולים, ואני לא מדבר על פרוטסטנטים. המילה according to tradition מעניין את התחת שלי. אני רוצה מקרא, והמקרא הוא לא אמר תחת. באופן ברור שהוא פוגש את כל האנשים האלה למחרת היום בעמק בית סיידה. נקודה. זה הדבר היחידי שיש לנו מצביע, כאילו מקראי, למקום הנכון של הטבילה. סוף סוף עניין. עוד נקודה חפרנית וקנטרנית. העיר שהוא אומר עליה, האור וכל זה, זה בדרשה על ההר. שהוא אומר, אני רואה עיר. שאני רואה עיר על ההר, זה בדרשה על ההר. אור על האח, בולט, אי אפשר לפספס אותו. זה בדרשה על ההר, זה לא תפילה. הוא נותן הגבלה במטאפור לעיר על תפילה. למה הוא מביא את זה כוחה שאתה לא יקור? האבנגלי. הוא רוצה לראות משהו שהטקסט שהוא מכיר, הוא יכול להיות אותו מצויר בשטח. כאן אפשר לעשות את זה, זה כל מה שאני מתכוון. אני לא אומר שאי אפשר במקומות אחרים, אבל כאן כל מה שיש בשתי הסיפורים האלה, אתם רואים מול עיניים. ובצידה לא רואים, בצידה זה לא גבעה. זה גבעה, זה גבעונת בקושי. ממש גבעונת בקושי. גם יהודיה זה גבעונת בקושי. עיר על הר זה רק שם. או היפוס. אין משהו אחר. אתה לא מבין אותך את השאלה, כי עכשיו אני חושב שדברת, הם מדברים הרבה על המשולש האבנגלי, שהוא מחבר בין בצידה שבים, בצידה שחופרים אותו עכשיו, לכפר נחום, לקורזים. שבמשולש הזה, שהערים שהוא יורד עליהם אחר כך, שפה הפעילות הכי גדולה שלו. ואם עוד דבר שצריך כאילו לציין לאנשים, כי הם לא יכולים להבין את זה, זה שאם אתם עומדים או בהר האושר, או בקצה ההר הזה, ומציינים את הירדן פה, ומציינים את מגדלה מתחת להר ארבל, בשטח הזה, לאורך, כמה זה? 10 קילומטר של חוף? ולעומק אולי של 2-3 קילומטרים לתוך ההרים פה, 80% מהניסים שלו, 80% מהריפוי שהוא עושה, 80% מהדרשות שלו. זאת אומרת שכל היתר המקומות בירושלים ובנצרת זה רק 20%. זה הלב של השליחות שלו, the heart of his ministry. ministry of Jesus. אז למה שיהיה מדובר בכלל ביריחו, לעזאזל? הוא
הוא מוזכר פעם אחד והוא גם לא מגיע לנהר. יוחנן 3:23, שוב אני מביא לך, מביא אתכם לטענה נוספת, שאם, טענה נוספת, שאם הוא, מישהו היה בכפר שלם פה? סליחה, בתל שלם. במילואים, תל שלם ולידו הבריכות שהן ניזונות מהמעיינות, מעיינות עינות, עינות ליד סלם, אין ביוונית, וזה פחות מקילומטר מהירדן. למה לא ירד לירדן לטבול? למה הוא טובל במעיינות? כי זה לא טהור, זה טמא. נקודה. אוף, שתי הוכחות, לא רוצה להיכנס יותר לסיפור הזה, אבל אני חושב שזה מספיק. It's a strong enough argument. עכשיו אני התבלבלתי עכשיו, מה הקשר עם הבריכות המעיינות שבתל שלם? איך תתבלי במעיין? ופה. איך תתבלי במעיין עצמו? לא, שימי את הראש פיתה? לא, בכלל אני מבינה. אבל המיקום, אתה אומר המיקום שם, מה היה שם? בתל שלם? יש כמה נביאות שביחד, זה נקרא עינות בחצצים. אבל מה היה שם? מה היה שם? יוחנן 3:23. איפה אתה? איפה הבחור? תקשיב, תקשיב. חוזרים על זה פעם שלישית. יוחנן 3:23. גם יוחנן היה מטביל בעינון על יד שלם, שכן מים רבים היו שם ואנשים באו ונטבלו. אוקיי, עמק בית שאן, קילומטר מהירדן, אבל לא בירדן, במעיינות. איך מתייחסים ליוחנן ממגילות ים המלח? רגע, רגע. אחד יוחנן. תעשו מזה סרט, אני בחיים לא מכניס אנשים לסרט בקומרן. פה אני לא מדבר על תיירות כללית, אני מדבר על תיירות אוונגלית. לא רלוונטי, כי זה לא במקרא.